איי, איי, איי. רואים, כאילו אכלתם חצי שור. בן פורת יוסף. ואתה תצווה את בני ישראל. לקחו אליך שמן זין זך, כתית למאור, לעלות נר תמיד. פרשה זו ידוע, לא מוזכר משה רבנו, היחידה שלא מוזכר משה רבנו. האמת, הגאון היחידה שהיום פטירתו, עליו השלום, זכותו תגן עלינו, כותב שהפרשה הזאת היא צמודה לפרשת תרומה, וככה הייתה בהתחלה. הייתה מחוברת איתה, אבל אחרי זה, לא בריא, אחרי זה הפרידו אותם. כמו שיש, הרמשיף כותב דבר מעניין, כותב למה יש מסכת, מה זה, בבא קמא, בבא מציעה, בבא בתרה. היום יש בבות. אלה זרו, הם מזיקים אלה. כן, מזיקים לכיס, לא יותר מזה, לא יכולים להזיק. אז בבא, אז אמר המשיף עליו השלום, כותב שזה היה בהתחלה, ומעניין מאוד שכל מסכת שמה, 10 פרקים בדיוק, ביחד זה 30 פרק. הוא אומר, האמת זה היה מסכת אחת מחוברת, ששמה מסכת נזיקין. הרי בבא קמא כולה מדברת על באמת מזיק ונזק וכל מיני דברים של נזקים שקרו, מי משלם, מה משלם, בעל הבור, בעל השור ועוד. אחרי זה בבא מציעה זה יותר כספים בין אדם לחברו, שניים מוחזים בתלית, אחר כך יש שם אלו מציאות, אחר כך יש שם מפקיד, אחרי הלכות ריבית, איזו נשך ועוד, כל דינים של כספים בין אדם לחברו. והשלישית בבא בתרא זה יותר עסקים של נדלן ושותפות ושכנים וירושות, נחלות, כל העניין שייך לקרקעות. חזקת הבתים זה פרק מדהים, מדהים ממש. היו אצלי שני בחורים השבת, ביקרו ושאלתי אותם לומדים חזקת הבתים, וסיפרתי, אמרתי להם כמה שזה ישקיעו בזה, זה רכוש גדול מאוד מאוד. זה פרק שלישי במסכת בבא בתרא, דיני חזקה וכל מיני דינים, יש מזה הרבה השלכות, הרבה עניינים. ומרן הבית, איך אתם שומעים? אני לא שומע אותם. ומרן הבית יוסף עליו השלום, הרבה מקומות מביאים מחזקת הבתים, פרק חזקת הבתים, הרבה סוגיות, ויש שם הרבה חומר, הרבה מה לפלפל, של הסוגיות הכי, הכי מעניינות וגם קשות. אז היו 30 פרק, פחדו, ראו שהדורות הולכים ומתמעטים, מה עמד אדם מסכת 30 פרק? תעייף! אז חלקו את זה לשלושה חלקים. כמו שראינו, יש לנו מסכת כלים, בסוף סדר טהרות, מסכת האחרונה, מסכת כלים, היא בדיוק 30 פרק. מה זה כלים? מה נקרא? הרי כלי מקבל טומאה. מה ההגדרה של כלי? מתי הוא נעשה כלי? מתי אם היה כלי מתבטל? דווקא מנה גם לעשות מזה שכח וכדומה, מה נפסד לשכח? אז זה מסכת כלים, היא ידועה, משניות, 30 פרק. גם כאן היו מחוברים הפרשיות האלה, תרומה תצווה. ויש שאלה ידועה, מפורסמת. כל המדרשים, ובעיקר בזוהר, כתוב שיש לנו גן פרשיות. 53 פרשיות בתורה. כולם מקשים, הרי הם רק, הם 54. איפה בלעת האחד? הרב חידה עליו השלום העריך בזה מאוד, וכמה מספריו, אחד מהם גם בשם הגדולים. עליו השלום לא היה דבר שלא הניח ידו עליו. אז הוא, הרב חידה, כותב שיש אמרו ניצבים בילך
דרך כלל הן מחוברות, אז הן נחשבות כאחד. יש תירוץ אחר, הוא מביא בהתחלה תירוצים של אחרים, כך דרכו לכבד אחרים. יש תרצו שבזאת הברכה היא לא נכללת. למה? כל הפרשיות נקראות בשבתות. אבל בזאת הברכה זה לא קשור שבת, זה יום שמחת תורה. פעמים, הרבה פעמים יוצא, רוב השנים, ששמחת תורה יוצא ביום של חול. אז לכן, לא כאילו אותה לא ספרו. אבל עדיין חסר פה משהו. מה לא ספרו? זה איזה פרשה הזאת, זאת הברכה, כל פטירת משה רבנו שם. והברכות של השבטים. אז הוא מתרץ, תרומה תצווה היו פרשה אחת. וכיוון שהיא ארוכה מאוד, תרומה מדברת על כלי המשכן, משכן וכליו. תצווה מדברת על הכהן והבגדים שלו. אז לקחו וחלקו אותה רבותינו. הרי בתקופת הגאונים סידרו את הפרשיות, לפני כן לא היה ככה. היה עד תקופת הגאונים, אחת לשלוש שנים מסיימים ספר תורה. ואז היה יוצא טוב, קריאה קצרה היה. שזה כתוב שהיו מסיימים את התפילה בשחרית, כלום, שעה, שעה ומשהו, היו מסיימים את התפילה, ובאים, ועוד מה, היו עושים הפסקה, לפני כן היו קוראים שניים מקרא ואחד תרגום. כך אתה רואה בזה, בבית הכנסת עצמו. היו קוראים את השניים מקרא ואחד תרגום. מי שלא הספיק יום שישי, בא רבנו ארין היק ביום שישי לעשות. אבל היה תרומת צווה, לקחו, חלקו אותה לשניים. אז לכן, זה מתחיל בבב החיבור, ואתה תצווה את בני. זה לא מובן, מה זה, ואתה תצווה. והוא לא מזכיר אותו, זה משה רבנו. אלא הוא אומר, הוא סומך על הפרשה שלפני כן. אבל זה לא סותר את הדרשה שדרשו רבותינו, בעיקר הגאון מווילנה, הוא בעל הפירוש הזה, מגיע לו הקרדיט, שהוא כותב, מחן הנה מספריך, אשר כתבת, מספריך, מספר כף. אם אתה סופר, בדיוק יוצא פרשה שעברה תרומה 19 פרשיות, ואז פרשה הזאת, הפרשה מספר 20. אתה מתחיל בראשית, נוח, לך לך וכו', ובראשית יש לנו 12 פרשיות. פה יש לך שמות וערה, פה, בשלח, משפטים, אחרי זה, תרומה, יש, איך? דילגתי על יתרו, אתה רואה יתרו, מה עשית לי? יתרו, ואחר כך תרומה, אז יש לי פה 7, ושמה 12, 19. אתה מגיע, תצווה, זה פרשה מספר 20. ספריך, ספר כף, לכן הוא לא מופיע שמו של משה רבנו כאן. אז זה אומר, ואתה תצווה, מה זה תצווה? לשון ציווי, אבל יש בזה רמז. צווה תהיה בצוותא עם ישראל. זה אומר הגאון חידן עליו השלום, שהחכם, אם רוצה שישמעו בקולו, והציבור יהיה מקשיב והורה, מה התפקיד של החכם? לא להתנסות, היום זה בעוונותינו הרבה, לא כדאי לדבר. נלחמים על זה וזה, וכבוד ועוד ועוד ועוד. אבל תפקיד של חכם זה לדאוג שהציבור יזכו לעולם הבא. אז הוא מוכיח אותם על דרכי השם, עבודת השם, מלמד אותם תורה. אז בזכות זה זוכים לעולם הבא. וגם הגמרא אומרת, איפה אחר כך אנחנו נשב ונושבים יחד? עכשיו פה אנחנו במוסיוף, גם בעולם הבא בגן עדן נשב יחד. כי אין, זה ככה. כי לומדים באופן קבוע עם ציבור, איפה שמאי? נכון? חמוד אתה, אתה יודע ששלחו לי אתמול בלילה שאלה בדורש ציון, שאלו עליך מדרום אמריקה, שכחתי איזה מדינה, ונצואלה אני חושב. שאלו שמאי החביב, מה שלמה? אז כתבתי להם שהוא הלך לבית הלבן לחברים שלו. כן. אז תדע, אתה אהוב על כולם. אוהבים אותך יותר ממני, תאר לך מה זה. אבל אני לא מקנה, אנחנו חברים, לא מקנה בך. תמשיך לעלות ולחיות, להאריך ימים טובים ושנים עם כל הציבור, עם כל עם ישראל יחד.
אז אמן. וזה אומר, ואתה תצווה, אז זה לשון צוותא. אל תעמוד, תתנסה. תראה עליו השלום, עליו השלום, מה אני מדבר? אבל גמרא, זכריה הנביא, זכריה בן יהוידע, רגמו אותו באבנים ביום כיפור ושבת. כתוב פסוק שהוא עמד מעל העם. הגמרא אומר, מה זה מעל העם? הוא עמד על סנע בהר הבית. מה הוא עמד? מה הוא עשה? הם, יהוידע כהן, קראנו בפרשת שקלים, ויחרות יהוידע. יהוידע הכהן היה אבא שלו, והוא החביא את יואש המלך מצאצאי דוד מלך ישראל. עתליה המרשעת, היא הרגה את כל זרע המלוכה. היא באה מאחאב. הגמרא אומרת, זה הסיבה. יהושפט היה מלך יהודה. התחתן הבן שלו, חיתן את הבן שלו עם הבת של אחאב. מה אתה הולך אליו? בא הנביא ואומר לו, תראה, הנביאים היו תקיפים. והתחברך לרשע פרץ השם את מעשיך. הוא עשה איתו ברית. ואחר היה רשע. מה אתה הולך? ואשתו עוד יותר, רשעתו אשתו. מרשעת באה והחתיעה אותו. אז הרי רק נביאי השם. בסוף זה התנקם בו. היא הרגה את כל זרע המלוכה. ונשאר רק אחד, ילד קטן, תינוק בן 6 חודשים. הגמרא אומרת, יואש, לקחו אותו יהושבע, דודה שלו, היא לקחה אותו והחביאה אותו ליד ארון הברית. איך? הרי אסור להיכנס בית קודש הקודשים, אלא היה להם חלון מלמעלה, ישנם, שלשלו אותו בתוך קופסה עם חבלים, ושם היו שולחים לו אוכל כל יום. ונשאר עד גיל 7, זה שקראנו בפרשת שקלים. ברוך אתה אדוני, אלוהים מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. תינוק בן 5 שנה, איך יסתדר הרב? מה אתה אומר? תינוק בן 5 שנה, איך יסתדר? לא, תינוק, אני יודע, הקדוש ברוך הוא, אתה שואל על הקדוש ברוך הוא שאלות. אנחנו נעשה מה שאנחנו יכולים, והשאר לאל גומר עליי. אפשר להסתדר, לא קרה, אתה לא לפעמים מתעדכן. מה קורה באפריקה? מצאו תינוקות שזאבים גידלו אותם. כן, היה איזה תינוק, לא מזמן, שעבד בנערות שמה. באו זאבים, לקחו אותו, זאבה אחת, היא הניקה אותו והיא גידלה אותו. אחשוורוש לא היה ככה, כלבה הכילה אותו, השקטה אותו. תפתח מהמלועז בדף הראשון, תקרא שמה, מה היה. וגם כורש, זה שם כלב. השם זה, וזהו, היו שני קורש, אחד שבנה בית המקדש, אחד ש... בקיצור, נחזור לענייננו. אז הם, כשהוא הגיע לגיל 40-50, היה מלך. אמרו לו, באו בבות, ואמרו לו, תשמע, אתה אלוהים, חס ושלום. אתה, זהו, איך יכול להיות שאתה תחיה? בבית קודש הקודשים, ואתה, זהו, התקיימת, ודאי אתה אלוהים. התחיל להאמין להם, והתחילו להשתחוות לו. עכשיו לקחו בן אדם, עושים לנו אלוהים, בבית המקדש בנוי, ריבונו של עולם. ראה את זה יהוידע, הוא לא שתק, לא החניף. עמד על הסלע וצעק. סליחה, זכריה הנביא. כן, תודה. ובא יואש, אמר, תרגמו אותו באבנים. סקלו אותו והרגו אותו על הסלע הזה בהר הבית, ודמו היה מפעפע עד שבא נבוזרדן רב טבחים וראה את הדם הזה זורם כל הזמן. אם יהרג במקדש השם כהן ונביא, גם כהן, גם נביא, וביום הכיפורים שחל בשבת. הרגו אותו. זה קשה מאוד. לכן רבי חיים פלאצ'י כותב, יש קינה את תשעה באב יהפוך אותו, הקדוש ברוך הוא לששון ושמחה. אז שם היום אחפי הכבדתי. אומר, לא טוב להגיד את זה. זה מקטרג, שם יש קינה על זכריה. למה? היהודים רצחו אותו.
אז למה לנו לדבר? למה לנו? שתוק. ביום הזה, יום קשה קצת, אז לא כדאי. והאמת שמדלגים אותו. לא טוב להזכיר. לכן יש קינות שאנחנו מדלגים עליהן בגלל סיבות שונות. אז אם כן, אני חוזר לזה. אז הוא, למה מהשמיים נתנו שיהרג? אומרת הגמרא, אם לא הגמרא אומרת, ואסור לדבר. שהוא עמד מעל העם. זאת אומרת, הוא הרגיש מעין חלילה, אני לא רוצה להמשיך לדבר. אז לכן בא פה להזכיר את משה רבנו, אתה תצווה את בני ישראל. תראה להם אהוביי, רעיי. והוא באמת משה רבנו כך הבין. על הפסוק, והאיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר פני האדמה, הוא האמין שהוא הכי פשוט בישראל. אז מה זה שהוא עכשיו פתאום מתגלה אליו השם? אתה זוכר עשה אותו שליח. הוא כאילו חס ושלום, חוץ מכבודו, כתב שמעביר אינפורמציה מהקדוש ברוך הוא לישראל. לא יחזיק מעצמו שום דבר, כלום. ממש שום דבר. ככה היה. אז זהו, כמו שהגמרא אומרת, רבי יוחנן, כמה תקיף היה? וואו, וואו. כשהגמרא רוצה לתאר תקיפי ארעד ישראל, אז מזכירה לנו את רבי יוחנן, זה לא בן זכאי, יוחנן האמורה, מחבר תלמוד ירושלמי. פעם אחת היה איזה ילד מישראל, מסכן. הגויים היו הורגים וזה, וזה ילד יתום. והיה באונייה, באונייה טבעה. נכנסה למצולות. והוא נכנס, יש מחילות מתחת הים, שמשם מגיעים לגן עדן, מגיעים כל מיני מקומות. ראה שם איזה מערה, נכנס, וראה שם מלאכים חוצבים אבנים לבית המקדש. מה שהגמרא אומרת, ושמתיך את קודש עם שותייך, שערך לאבני אקדח, כל גבולך לאבני חפץ. ירושלים הזאת בונים אותה, מסכן שם, הייתה מטרה, שפץ את הבית שלו אז. ואמרתי לו, מה אתה הזה תורח? עוד מעט יבוא המשיח, יחליף את כל האבנים האלה, באבנים יקרות, אבני אקדח, אתה יודע מה זה אבני אקדח? שכמו אש בוערת, בלילה הם מהירים, לא צריך פנס כזה קוז'ק של המשטרה שעושה זה. משהו, פלא פלאים. מה שעתידה להיות ירושלים, איזה פלא, איזה וסתיך בספירים, היסודות של הבית של הבניינים יהיה מאבן ספיר. חלונות, שמשות, שמתי קדחות שמשותייך. מה זה קדחות? הגמרא אומרת גם אבן שוהם, גם יספה. מה זה קדחות? כדן וכדן. היה ויכוח ברקיע, מיכאל וגבריאל, ופה רב ושמואל. אחד אומר אבן שוהם, אחד אומר יספה. שאלו את הקדוש ברוך הוא, אמר, אתם יודעים מה? למה להתווכח? גם וגם, אני אתן לכם הכל. כאו הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. רק שבעזרת השם תמעשינו, תקרב אליו, והכל יהיה כמו שצריך. אז אכן נתן לנו לכהן את כל הכלים האלה. אז עכשיו, ברשותכם נעשה את זה קצר, כי יש הרבה היום מה לדבר, גם פרשת זכור, נראה מה שנספיק. הקדוש ברוך הוא ייתן לנו כוח לדבר. אז היה שמונה בגדים שהכהן הגדול לובש. הזוהר הקדוש אומר, כהן הגדול היה למעלה בבינה, היא ספירה שמינית נקראת מלמטה. כהן הדיוט זה פה, במלכות, דלת, ארבע בגדים. כהן הגדול היו לו שמונה בגדים. מה עם הבגדים? ואלה הבגדים שעשו חושן באפוד ומעיל. בואו נלך לאט לאט. חושן היה מחפר על הדינים. מה זה חושן? היה לו פה. זרת אורכו זה זרת, חצי אמה, וזרת רוחבו, רבוע יהיה כפול. מה זה כפול? היה לו מכסה. אבל האבן פתחתה עליו שמות בני ישראל. היה כל ארבעה תורי אבן, אודם, פידה וברקת. אחר כך נופך, ספיר ויהלום, לשם שבו ואחלמה. אחר כך תרשיש, שוהם וישפה.
ראובן, שמעון, לוי, יהודה, יששכר, זבולון, אחר כך דן, נפתלי, גד, באחרון, אשר, יוסף ובנימין. וכל אבן צבע אחר, וכל אבן יש לה סגולה אחרת. פתח רבנו בחיה על הפרשה הזאת, ותעמוד נדהם. בחלק מהאבנים האלה, או רובם, אפשר להשיג אותם היום. והם מסוגלים להמון דברים חשובים. של ספיר בשביל האבן הראשונה, אודם זה רובין, זה להיריון. פתדה, זה מי שיש לו יצרה של הריות, זה מרגיע אותו. שם את זה עליו, לא יחטא. ברקת זה מביא חוכמה, כשמה כן היא ברקים. אחרי זה נופך, זה אתה יוצא לקרב, האויב מולך מתהפך. לכן האבן נופך, מי שראה אותה פעם, זה דומה לחלבון ביצה. קטן, היא קטנה, אבל בזה, במשכן זה היה גדול, לא, זה מרובע. והיא קטנה, אתה רואה, תסתכל, דמות ראש הפוך. הוא כמו ראי, אבל הכל הפוך. וזה נופך. זאת אומרת, הופך את האויב, שם את זה מול האויב, האויב כבר נפל. אמן. ספיר זה, אבן ספיר זה חוכמה של יששכר. והעלום, כשמו כן הוא, זה העלום מביא עושר. גם אם אשתך יש לה נדודי שינה, תגיד לה, תיקח את הטבעת יהלום שיש, אבל אמיתי, לא יהלום. זרנוקים הוא שם. יהלום, תשים עליה, תרדם. זה 1,000 כדורי שינה. שווה הכל. אז זה יהלום, זה ישך לזבולון, והוא סגולה לעושר. שני דברים יש בו. גם מרדים, גם זה. בקיצור, את צריך לבדוק אצל איזה שנרדמים בשיעור, אולי יש להם יהלומים בכיסים. אחר כך, וכן, אז זה הדרך. הוא דרם אותי יהלומים מהפה, בגלל זה הם נרדמים. מה? הוא דרם אותי יהלומים מהפה, בגלל זה. שוהם, תמשיך להגזים עליי הגזמות. שוהם זה נגד נחשים, ואני אומר לך סוף. יספה זה מסוגל הכל. יש פה, זה בנימין. הרי אנחנו כעת עסוקים, וזהו, גם שאול. שאול המלך, בשבת זו אנחנו נקרא את ההפטרה. אנחנו נקרא גם איך שיהושע הולך להילחם. אמנם יהושע היה מיוסף. הם בנים של רחל, כולם היכו בעמלק. אחר כך יש לך מרדכי ואסתר, אלה מבנימין, איש ימיני. אז אחד חשב שהוא תימני, אומר איש ימני. לא, איש ימיני. אז בקיצור, זה היה... אז החושן, בואו נעשה את זה קצר, מכפר על הדינים. זאת אומרת, אם אחד גנב את חברו, או השאיל חפץ שלא יחזיר, או כל מיני דברים, חובות שיש בין אחד השני. אז כיוון שבחושן היה שם את כל 12 השבטים, היה מאחד את כולם ומכפר על זה. אז מה היינו מסתכלים על זה? חפר. עכשיו, כותב רבנו ארי, אין לנו, זה כשקורא בתורה, תכוון בחושן, לכפר על הדינים, שאם הייתי חייב כסף למישהו, מצאתי איזו אבדה ולא החזרתי, או כל מיני, אני יודע מה האדם בממון שלו, ברכוש שלו, מעורב שם חששות של גזל, גניבה, על ידי קריאת החושן, תכפר. זה על הדינים. ויש בו 72 אותיות. ספור בדיוק. 6 אותיות בכל אבן. איך לא אמרנו ראובן, זה רק 5. היה שם א' מאברהם. שמעון 5. ב' מאברהם. לוי 3. אז רש ה' מ' מאברהם. אברהם, יצחק, יעקב, שבטי ישורון. ותספור עם הזה, יוצא בדיוק 72 אותיות. אז ככה היה הסדר. זה מחוץ לאבני האפוד, ששם שמותם על האבן האחד, ואת שמות ששם נותרים על האבן השני תולדותם. איך?
היה 50, 25 פה, 25 פה. איך זה יוצא? הרי הם אינם אלא 49. אלא יוסף היו כותבים יהוסף. הוסיף לו עוד ה' בשמו, באותה לילה ששלט בצאתו על ארץ מצרים. בא המלאך גבריאל, הדביק לו מדבקה. עוד ה' נהיה חכם, יודע כל החוכמות שבעולם. כל השפות. אז יתרו אחרי השיעור תיקח את זה משם, הוא ייתן לך עוד ה'. והכל, אדם מקבל את זה, מקבל חוכמה ועושר וגדולה וכבוד. 80 שנה היה יוסף מלך במצרים, 80 שנה. בן 30 מלך, בן 110 נפטר. אז זה יוסף. אז היה פה ראובן, שמעון, לוי, יהודה, ישכר, זבולון, דן, נפתלי, גד, אשר, יהוסף, בנימין, זה 25 מול 25, כתף זה וכתף זה. ככה היה, שישה, מה יהיה הסוף, תגיד לי? האמת זה זכוכית לא טובה, מתקרר מהר, יהיה זכוכית, תראה, המרוקאים יודעים, יש להם כוסות מיוחדות. לא נשאר בו טעם, ולא ריח. אבל בקיצור, לא על הטבע, רק שים על ה... כן, מחילה. אז בקיצור, זה היה החושן. אחר כך האפוד מכפר על עבודה זרה. למה? אפוד, כל מי שהיה מכהן בעבודה זרה, לובש גלימה, כמו הכומרים, מה שמם. הבבות גם כן. אז הוא לובש גלימה ועובד ליד העבודה זרה שלו. האפוד, להבדיל, בבית המקדש, זה היה כמין סינר, חלק קדמי וחלק אחורי. ופה קשור בסרוכים. וזה היה עשוי זהב, תכלת, ארגמן, ואיזה רקמה יפהפייה. היה לובש את הכהן, עליה היה מניח את החושן. החושן לא היה מכסה את כל האפוד, אלא חלקי. אז זה היה הסדר של האפוד, זה לכפר על עבודה זרה, ולכן היה שם אבנים, 25 אותיות פה, 25, תספור שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, 25 אותיות. ברוך שם, קרון מלכותו אלוהינו, 24. אז זה עם ההא של יוסף, נשלם ל-50. אז איך אנחנו משלימים? האדם המכוון וקורא את קריאת שמע כהוגן, הוא נכלל המספר 50. עושה את זה 50. זוכר 50 שערי בינה. אז זה היה אפוד. אחרי האפוד היה בא מעיל, מכפר על לשון הרע. למה? במעיל היה על שולב פעמונים. פעמון זהב ורימון. פעמון זה פתוח, מצלצל. למה? ונשמע קולו ובואי לקודש. הם צריכים לעמוד, שכהן גדול בעזרת השם יבוא. עד מחר בבוקר אהרון הכהן יראה אותו. ללבוש מלכות, תכלת וחור, ועטרת זהב גדולה. אז זה אתה רואה את כל זה. אז אתה יודע, יתרו, מה היה הסיפור פעם? היה איש אחד ביום פורים, לפני קריאת המגילה, הולך ובא בבית הכנסת, עצבני. מעשה שהיה. אני לא אגיד לך באיזה עיר זה היה, לא משנה. אבל לא בעיר שלך, אל תפחד, לא בטלסטון. קיצור, זה היה הולך עצבני. וכל אחד שואל אותו, מה קרה לך? וזהו עצבני. בסוף ניגש לרב. אמר הרב, יש לי שאלה במגילת אסתר. אני שואל את כל אחד, לא עונים לי. מה השאלה? אמר לו, כתוב, היה לו בפרק א', שבעת הסריסים. מה כתוב? בקרוב אליו, קרשנה וכו'. וכתוב אחר כך, מיתות זהב וכסף, על רצפת בת ושש ודר וסוחרת. אז הוא הבין ששש זה שש מיתות. אומר איך הספיק שש מיתות לשבעה שרים של פרס. לא מסתדר. אז כולם מסבירים לו, יא חביבי, שש זה פשטן, שמו שש. גם בד, המילה בד, מכנסי בד,
פירושו פשטן. גם בד יוצג עם טייס 6. אז זה 6, זה פשטן. לא. כתוב השש, אתם צוחקים עליי, והיה שבעה, בא לרב, הרב אמר לו, בוא הנה, בוא רגע, למה אתה עצבני? עושים מני צחוק, עונים לי שאלות, תשובות, לא לעניין, עכשיו צריך להרגיע אותו. אמר לו, תגיד, מה שמם של השרים? תחיל לספור, הוא יודע בעל פה. קרשנה, שטר, אדבטה, תרשיש, מרס, מרסנה, ממוכן. אמר לו, רגע, תעצור, עוד פעם, קרשינה שטר, אדמטה, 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 למה קראו לו אדמטה? הוא היה יושן באדמה. השאר השישה, ישנו במיטות. אמר, איזה תירוץ זה, אתם רואים? אתם לא יודעים לענות תשובות, הנה הרב שלנו. אוי, נשק לו את הנעליים, נשק לו את הזקן, נשק לו את הכתפיים, ואין לי זה, זה הרב שלנו. ואיזה רב חמוד, תראה איזה תשובה נתן. עד היום הוא חושב שזה התירוץ, אדמטה, השם באדמה. אז בקיצור, נחזור לענייננו, המעיל היה לו בשוליים פעמונים. פעמון זהב ורימון. יש פעמון פתוח ורימון הוא סגור. אחד, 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 על שולי המעיל סביב. מה זה רמז? מתי צריך לשתוק? מתי צריך לדבר? הגמרא אומרת שאדם הולך לבית חתן, אסור לשתוק. צריך לשיר, צריך לספר סיפורים, בדיחות, בתחנות, ככה לשמח. לא עליכם, אגרד בהילולה מלא, צריך לדבר. אגרד בית תמיה, שתיקותה. הולך לבית אבלים, שותק. למה לפעמים מדברים יותר מדי, דברים לא לעניין, זה מזיק לנפטר. לא מגיע לו למות, הוא אומר, באמת לא מגיע לו למות. מה, שוטה שבעולם? כל הסיבה שהולכים לנחם, כדי שיצדיק עליו את הדין. ואם הוא עושה הפוך, יצא שכרו והפסדו, אוי ואבוי. נפשו יבטא ויעש. שאין, לא אומרים שם בפסוקים שצידוק הדין לא יבוא ולא יהיה, אלה פסוקים שמצדיקים את מעשיו של מי אומר לו מה תעשה, מי אומר לו מה תפעל, מה אנחנו יודעים? אין מי שיודע. אז זה היה המעיל, והמעיל מכפר על לשון הרע. ונשמע קולו בבואו לכפר את הקודש. זה אדם צריך לזכור. שעת קריאת התורה, גם שניים מקרא ואחד תרגום, שקורא על המעיל, כוון אם חטאתי בלשון הרע, שיתכפר לי. עכשיו שקורא, שלמה, פרים, שפתנו. אחר כך מה היה הבא אחריו? מצנפת. ואלה בגדים שעשו, חושן ואפוד ומעיל. מצנפת ואבנת. מצנפת זה היה לכהן, הידיעות היה לובש מגבעת, זה לא המגבעת הזאת, זה מגבעת שהביאו מפולניה, מגבעת שלהם היה כמו הפס של החכמים הספרדיים, לא השתנה, אבל המצנפת היה עליה מקורכת עוד איזה לפה כזה כמו החמבשי, אז היו עוטפים אותה בעוד עטיפה. בואי נא תרשום לפניך שמשה לא הגיע שבוע שלם. בטורקיה, כבוד הרב. בן שלו פה, הרב. מה זה שווה לי שהבן שלו פה? זה נחמד שהבן שלו פה, ברוך הבא. אבל איפה משה? בטורקיה. היום הוא יבוא, היום יבוא. היום הוא יבוא. מה, אתה יודע, אתה נביא? נביא שקר. בסדר. חכה, נעשה לו משפט ביום פורים. אל תדאג. אז בקיצור, אז זה היה המעיל מכפר לשון הרע. המצנפת על הגאווה. שמי שמתגאה זה חמור מאוד. השם מלך גאות לבש. אז על ידי שהיה רואה את המצנפת של הכהן, היה מתכפר לו. בעיקר ביום הכיפורים. תראה, אנחנו קוראים את זה בסדר העבודה. ובסוגריים בסידורים כתבו.
שעל כל בגד איזה כפרה יכוון לכפר. אז הגענו למצנפת. אחר כך אבנט הרהור הלב. אבנט היה משהו עווה, זה לא סתם. כמו החכמים של פעם בדור שעבר, אבל היום היה להם אבנט רחב, קושרים אותו מעל הבטן, מפסיק בין הלב לבין הבטן. זה מכפר על הרהור הלב. אם חשב איזה מחשבה לא טובה כלפי מעלה או איך שלא יהיה, על ידי לבישת האבנט או הקריאה בעניין האבנט, זה היה מכפר. זה האבנט. אחר כך ציץ. ציץ, מעין קטון של האבנט, ציץ זה היה טס. עכשיו זה היה אומנות גדולה של הכהן גדול. למה? והיה צריך לבוש מצנפת, והיה על המצח, על המצח זה המצנפת, מעל המצח תפילין, ומעל התפילין היה המצנפת. אז מכאן ראיה שהוא היה ספרדי, תפילין קטנות, לא זה הם עושים תפילין גדולות, חצי ראש. גם אתה רואה היום בר מצווה, עושים להם, גם זה לא טוב, צריך להזמין את זה לסופר, בית בינוני. הוא עושה בית כזו ענק, עומד באוויר, אתה רואה, קשור לו פה הזה, וכל הבית תלוי. צריך להיות על הראש. אז הכהן הגדול היה מסודר לו שלושתם, תראה איזה, היה צריך להיות אומן, לדעת לסתר אותם שיעמדו במקום ולא יזוזו ממקומם. יש מצנפת למעלה, פה תפילין, ופה ציץ. הציץ היה כתוב עליו קודש להוויה. אז היה קודש כתוב בצד ימין בשורה למטה, להוויה בצד שמאל בשורה למעלה, כי אי אפשר לכתוב באותה שורה גם את המילה קודש, אסור, גם המילה הוויה. יש בגמרא פלפול שלם. בסוף זה המסקנה, שקודש היה למטה אבל מצד ימין, ולה השם קודש, לה, הוויה. עכשיו מי שהיה מסתכל, מחפר לו על עזות פנים. ציץ מחפר על עזות פנים. וזה היה, והיה לו פתיל תחלת, קושר אותו בעורף. מה זה היה פתיל תחלת? תחלת, תחליט האדם. מסתכל, מה זה, יכול תקלה, ראיתי קץ. לכן, והחיצונים היו מתחלים על ידי זה. זה המעלה של הציץ. וגם היה יודע שהקדוש ברוך הוא יודע הנסתרות, מתבייש ממנו, שביתי השם לנגדי תמיד, עם ימיני בלמות. אחר כך מה היה? ציץ היה מכנסיים. מכנסיים מכפר על גילוי עריות. מה זה מכנסיים? מכנסי בת. בודד, רגל ימין יש את השרבול שלה, רגל שמאל, שרבול שלה. האמת שזה נקרא מכנס. היום המילה מכנס זה שיבוש. מכנסיים זה זוג, זוג של שני חלקים, זה בימין וזה בשמאל. אז היה מכנסיים, חפה גילוי עריות. למה? יצרה, השם יצילנו. זה הצרה הכי קשה מהכל, וזה בד, להראות תברח. את רואה שם חטא אבון ביצר הרע, תברח ממנו. זה מכנס לבד. תראה כמה שוטים אלה שעושים בליל פורים, עושה לך איזה חינגה, מביאים זמרים, זמרים פסולים שמחטיאים את הרבים. בליל זה, ושתייה כיד המלך, ואוכל, ארוחה, וזה מטרות צדקה עלק. הלא משוגעים, למה אותו דור נגזר עליהם מה שנגזר, שנהנו מסעודתו של אותו רשע? לא שהיה טרפה שם, חס ושלום, תולעשות כרצון איש ואיש. איש זה מרדכי, ואיש המן. שניהם היו ממונים על הסעודה. מרדכי היהודי
היה מקפיד בכשרות א' א'. גמרא אומרת, איש יהודי, בטח איש יהודי, אלא לפי שלא הכניס לפיו שום מאכל איסור, נקרא יהודי. אז תאר לך, ואתם עושים חינגות, אנשים, נשים, ועם זמרים רשעים, עם כל מיני אורות, זיקוקים, וכל מיני פיצוצים, מה זה? ריצנות. זה על השמחה, השמחה האמיתית. חסר. קיצור הדברים, זה היה איפה עצרנו אנחנו? מכנסיים. נשאר כתונת. אז הוא היה לובש מכנסיים ישר על בשרו. היה אסור לו שום בגד אחר, רק שמונה. ישר על בשרו היה מכנסיים. וקשורים פה, ואחרי זה על זה כתונת. כתונת זה היה משהו מדהים. כולם משבצות משבצות, והיא הייתה ארוגה מראש, אסור היה לתפור שם חוט אחד. אתה לך איך אתה יכול לעשות? עם שרבולים, ולפי הגוף, כאן זה צריך להיות צר באזור הצוואר והחזה, ולמטה רחב. היו נשים חכמות אז, מראש היו אורגות את זה בצורה כזאת. עושות את המכנסיים ככה, ואת הכתונת. והכתונת הייתה כולה משבצות. הייתה משבצות משבצות, ועם המשבצות האלה, עם הכתונת הזאת, הוא היה הולך. מה הייתה מכפרת? שפיכות דמים. מה הקשר? אלא יוסף הצדיק, כשמכרו אותו, פשטו לו את הכתונת, ויטבילו את הכתונת בדם. אומר המדרש, שלא עליכם, חוץ מאיתנו, הרוצח, מה הוא עושה? הוא מפשיט את הנשמה מהגוף. לוקח את הגוף, שזה הבגד של הנשמה, מפריד אותם. עכשיו צריך לכפר, לוקח את הכתונת, לובש אותה, ועל ידי זה מכפר על ספיחות דמים. וזה בעיקר כתונת יוסף. זו הסיבה שהיה ערי מקלט. הגוף הוא כתונת הנפש. אז הרוצח, בשגגה אפילו, שמצילנו. כמה אדם צריך להתפלל, שלא יבוא לידו רצח בשגגה. היה הגמרא אומרת על יהודה בן טבאי, הבדין של ישראל, הוא ושמעון בן שטח, שמעון בן שטח, זוג שלו, היה נשיא. יהודה בן טבאי היה הבדין. פעם אחת הרג עד זומם, אבל לא היה עדות מלאה. שמע מזה, שמעון בן שטח הוכיח לו שלא היה צריך להרוג, לפי ה... ויהודה בן טבאי מה עשה? הלך למשפחה, שילם להם פיצויים טוב, זה היה רוצח! זאת אומרת, בטוח שהוא רוצח. אבל אין את כל מלוא הראיות ולא מולאו כל התנאים שאני צריך לרצוח אותו. והיה הולך כל לילה לקבר שלו ובוכה, בוכה ובוכה עד שכל העיר היו שומעים את הבכיות של יהודה בן טבאי. ועד שמרוב צער הלך לעולמו. אכן, רצח לא דבר פשוט. היה פעם, אספר לכם מעשה קשה קצת, אבל אספר לכם. היינו בכיתה לומדים אצל חכם בן ציון אבא שאול עליו השלום. יום אחד היו שלושה בחורים. שם בישיבה לא היו מקפידים על איזה שכבת גיל, היה גילאים שונים. אני למדתי עם תלמידים שגדולים ממני בארבע שנים. זה, ולפעמים זה פער משמעותי. בגיל 17 וזה, או 15, זה משמעותי. לא משנה. היה איזה תלמיד אחד, שהוא כזה ככה, חצי שחקן היה, והלך, עשיתי איתו עוד שני בחורים, אמר להם, בואו נלך, נלמד נהיגה, נהיה נהגים. טוב,
שב שמה, נו, מה אתה דוחף את האנשים? הלו, שמה, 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 לא, אל תצופף אותם, שב שם. יש ספסל, שמה יש ספסל. לא, תשמע לי. יש, לא, תשמע מה שאני אומר. שב שמה, מה אתה צריך להפריע? מחילה. תהיו קצת איזה אכפתים. אז בקיצור, זה הבחור הזה, הלך ואיתו עוד שניים, והם מהמשפחות החשובות, כך שלא יתפסו אותם, הלכו ללמוד נהיגה. אחר מציון שם, מה אחרה פה? מה, מה זה, בן ישיבה נוהג? זה אני מספר לכם לפני קרוב ל-50 שנה. ואמר, מה זה, אנחנו עוד מעט נשים פה כמו בגימנסיה, כזה היה מילים שלו. צריך לשים פה חניון, וכל מיני, זהו. ומה, אבי התחיל להגיד, מה זה נהג? זה העגלון. אז אתם רוצים להיות ערבנצ'י? ערבנצ'י בערבית זה העגלון. טוב, אני כל צהריים הייתי לומד עם אבא את הגמרא, ושאל אותי, מה התחדש? אמרתי לו, אבא, כך וכך הסיפור. אמר, אוי ואבוי. ומה אוי ואבוי, מה קרה? אומר, תדע, אלה בגיל צעיר הולכים להיות נהגים. זה מסוכן מאוד. תדע, אם חס ושלום מישהו מהם יהרוג פעם מישהו. זה לא תיקון. למה? זה דומה לאדם שקרת ענף מהאילן של המלך. מה יעשה עכשיו? ידביק את הענף חזרה? ואני שומע את הדברים. לא עברה שנה, פחות משנה. אותו תלמיד באמת דרס מישהו. כשגגה היוצאת מלפני השליט. כן, זה לא פשוט. כמה אדם צריך להתפלל שלא יבוא תקלה על ידו. הוא נסע באיזה כביש בין עירוני, והיה איזה גבר חרדי דווקא, בגיל 50 פלוס, דרס אותו. אז ככה, לכן צריך להיזהר שלא יבוא מגלגלין זכות על ידי זכאי וכו'. אז לכן, כותונת זה על ספיחות דמים, היה מחפר. עכשיו, האבנים, שמי, כן. עשית את היומית שלך עם השינה? עלית למרום, כן, מה, מה, מה? הדור הזה, ילד נגיד 10, 12, אופניים, שמי כל היום עם האופניים. איזה חמוד, איך ידעתי שאתה מדבר על זה? כל מקום תזכיר שיפסיקו הילדים אופניים, ויש יותר אופניים. תבוא אליי לבניין, יש יותר אופניים מילדים. על כל ילד יש 3 זוגות אופניים. בוא, אין לזה תקנה. אתה יכול להמשיך לצעוק, זה לא יעזור לך. כן. אני אומר לך, תראה, כשם שמצווה לא אומר דבר הנשמע, כך מצווה שלא אומר דבר שאינו נשמע. עכשיו בקיצור, לעצם האבנים עצמם, אמרנו ראובן, זה רובין, זה היה בשביל הריון טוב, גם היום. אחר כך שמעון, זה נגד יצר הרע, מקרר. זה יש אומרים האבן טופז, זה של שמעון. לוי זה אבן שאתה גורמת חוכמה ובינה. אחר כך יהודה, איזה אבן הייתה? נופך, זה מפיל את האויב. אחריה בא יששכר, ספיר, זה מחכים. אם יש לך ילד שלא לומד טוב, או לא שאין לו חשק ללמוד, יש לו חשק, אבל לא קולט. תקנה אבן ספיר, אבל יש איזה ספיר? הכחולה, זו האמיתית. יש ספיר לבן, ספיר כחול, שיהיה על בשרו כאן, שים לו בטליון בפנים, שיגע בבשר שלו, זה יחכים בתורה. זה יששכר, אבן של יששכר, ספיר. אחריו יהלום, אמרנו זה עושר, זבולון, זה גם עושה לאדם שינה, מרדים אותו. אחרי זה, מי בא לנו? דן. דן, מה האבן שלו הייתה?
יהלום, תרשיש, שוהם, לא, לפני תרשיש, לשם שבו והחלמה, לשם זה של דן, לשם של דן, למה זה היה טוב? לשמחה, הצלחה, או אדם שחסר לו ביטחון עצמי, לוקח את זה, נהיה לו ביטחון ואומץ, אחר כך לשם, שבו, זה האבן, היא ידועה היום, יצינט קוראים לה, תשאל סוחרי אבנים, תגיד לך אבן יצינט, יא, אז זה יגיד לך, שבו, שבו, זה האבן שהיה של נפתלי, מה זה טוב לשמירה, אדם זקוק לשמירה, חייל יוצא למקום מסוכן או מה, לשים עליו אבן שבו, לעזרת השם יחזור לשלום. אחר כך יש לנו נפתלי, איילה, זה נפתלי אמרנו, כן? אחר כך גד, גד מה יש שמה? אחלמה, אחלמה היא טובה, הן לחולה שיחלים והן לחלומות טובים. מי שסובל מביעותים בחלומות, ישים עליו, יש אותה היום. נכון? הנה, איפה הוא חכם? יש אבן החלמה, נכון? אני ראיתי אותה. אבל היא צבעים שונים. זה סגול, יש סגול כהה, יש סגול בהיר, יש סגול כזה. זה אבן סגול. היום משתמשים בזה לתכשיטים. טבעות ועגלים וכו'. אז האבן הזאת היא טובה בשביל שמירה וגם מחכימה בתורה גם כן. אחרי זה, בשוק הפשפשים ביפו. אחלמה, מי בא? תרשיש. תרשיש, שוהם וישפה. תרשיש זה של אשר. זה של אשר, זה טוב בשביל בריאות. בשמחה, מי שסובל מדיכאונות, או כל פעם חולה, מנוזל, מצונן, וזה, תן לו תרשיש. זה יהיה בריא עד סוף ימיו. שוהם, אמרנו, זה נגד נחשים, נגד, זה רבנו בחי כותב, נגד הרעלות, רעל וכדומה, אז זה אבן השוהם. ואם נחש יסתכל עליה, ימות. ימות. אתה רוצה שנחש ימות? שימו לו אבן שוהם, היא שחורה, אבל מבריקה, שחור, שחור. מה? אוניקס. אוניקס, נכון. קוראים לה אוניקס. זה השוהם. אחר כך ישפה, כשמה כן היא בלטינית, ג'ספיס. זה אבן רב גוונית. כן, היא הכי יקרה, יש אותה, היא הכי יקרה, אבל צריך סוחר אמיתי, לא רמאי או כל מיני תחבלן, תיזהר, יש גם אצל הסוחרים בבות, אז שם זה האבן הזאת, היא חשובה. עכשיו נאמר משהו מפרשת זכור, כי הזמן רץ. הקדוש ברוך הוא שולח את שמואל הנביא ואומר לו, תצווה לשאול ללכת להרוג את זה, אתה בלבלת אותי מהכוסות ששמת פה כבר. כן, התבלבלתי, ממך בלבלת אותי. אומר לו אותי שלח השם למלוך על ישראל, אתה לך והכיתה את עמלק. למה שאול שומעים בניה של בנימין, בניה של רחל. הולך שאול, ומה אומר לו? זה דבר מאוד מעניין, צריך לתקדק, ההפטרה שנקרא השבת, הפטרת זכור. לך והכיתה מאדם, כתוב שמה, מנער ועד זקן, ובבני אדם יש ארבע, מאיש ועד אישה, מעולל ועד יונק. למה זה ארבע? אחר כך בבהמות גם אמר ארבע. משור ועד צה, מחמור ועד גמל. מה? למה בחר רק את אלה? והכלבים איפה? וחתולים מה? אני יודע מה הם היו, יש להם חיות מחמד, לוקחים אותם איתם. אלא זה ארבע וזה ארבע. מה ארבע? יש מדרש בפסיקתא, מובא
והשם פקד את שרה. מה זה פקד? פיקדון. קדוש ברוך הוא מקבל פיקדונות. שרה הפקידה אצלו חבילה של מצוות, נתן לה את יצחק. עמלק הפקיד אצל הקדוש ברוך הוא חבילה של קוצים, הביא לו קוצים. איזה קוצים? עמלק. מה שמו וזכרו עמלק. הוא היה רוצה, חס ושלום, לעקור שם שמיים בישראל. כמו שעד היום, יש לו כל מיני שטחים, להשכיח את הדת. כל הזמן הם מפמפמים, והם בכוונה מחפשים מישהו שידבר איזה מילה, ואז עושים מזה טרסק. שלושה ימים ושלושה לילות, חכמי חלם, לא אוכלים ולא שותים, מדברים על זה. והכל הסתה נגד הדת, והם אומרים לך שאתה המסית. ככה זה אצלם, הפוך על הפוך. אבל בקיצור, זה עמלק, שמע ישראל, אדוני אלוהינו אדוני אחד, מה הוא עושה? לדלת יש שפיץ קוץ בצד ימין, מגרד אותו, חס ושלום, אחר. כופר בקדוש ברוך הוא. דבר שני, הגמרא אומרת, הקדוש ברוך הוא מניח תפילין. טוב, מה כתוב בתפילין שלו? שואלת הגמרא, תפילין דמריאנמה, מה הכתיבו? אנחנו, התפילין שלנו, שמע ישראל השם אלוקינו, הוא יגיד לעצמו, שמע ישראל השם אלוקינו, שם אחד, אלא שמי כעמך, כישראל, גוי אחד בארץ. אז הוא, עמלק, לא רוצה שיהיה עם ישראל אחד. גם עכשיו רוצים לטשטש את הזהות היהודית. הנה, לאום, מחקו מהתעודת זהות. השב"כ, כמה צעק אז? אנחנו יכולים לזהות עוינים, לא, בא בגץ וזה. אני אספר לכם סיפור על הבגץ, רגע. יש שאלה, בואי נע. יתרו, אני רואה אם אתה יודע לענות, אתה מקבל $1,000. בני המן. המן. המן, כמה בנים היה לו? במגילה כתוב 10. במסכת מגילה מה כתוב? 208. יש שם כמה דעות. 208. ורוב בניו, רב בניו, ורב בניו, וב, רש, בית, 208. אז בא אחד שאל פעם, למה לא כתוב במגילה את השמות שלהם? זאת אומרת, אתה יודע למה? זה רחמו על הקורא את המגילה, היה צריך לקרוא את זה בנשימה אחת, הייתה יוצאת נשמתו, איך יקרא אותם? אחרי זה, אבל יש משהו אחר רציתי לספר לכם. כולם תלו אותם בסקיפה, מה אתה אומר? על הבגץ, סיפור על הבגץ. כן, אני מספר לך, נו, אז תחכה רגע. אין לך סבלנות? איפה משה? לא הביא סוכריות היום. אני גם שכחתי להביא, רציתי להביא. אז יש שם, שאלו, הגמרא אומרת, למה כותבים את כל בני המן במגילה אחד תחת השני? מלמד שכולם נתלו בזקיפה אחת. לקחו את החבל, עשו רוט, כולם. פרשנדת הדלפון, לכן אתה קורא את זה מהר. וצריך לקרוא את זה בנשימה אחת. למה? מה קרה? מה יש? אתה יודע מה? בוא נעשה 10 ימים. כל יום יתלו אחד. מה התירוץ? נו, יתרו. שמה, מה התירוץ? בשביל שלא יפנו לבגץ. לא יהיה להם זמן לפנות לבגץ. ובגץ יוצא אותו גימטריה, 95. תבדוק את זה ותראה, ותבין לבד. אז אומר, או, או, מה זה, זה כשר? בדץ מהדרין, 120 סוכריות, זה מספיק לכולם? פה יש 5,000 איש. איך זה יספיק? כל אחד צקול כ-5,000. אז אומר,
זה היה, פחדו שלא יהיה בגץ. עכשיו, זה הדלת והדלת. אמרנו, ארבע סוגי אדם, מאיש ועד אישה, מהעולל ועד יונק, משור ועצה, מחמור ועד גמל. זה ארבע מול ארבע. עכשיו מובן, תראו, ביום פורים, בעזרת השם, הבאנו לטובה. נקרא בפסוק, ויבוא עמלק. ואהרון וחור, תמכו בידיו, מזה אחד ומזה אחד. והיה, מה זה מזה? למה הפסוק מעריך? אלא זה רצה לרמוס, עמלק ימח שמו, רצה לבטל אחד של שמה ישראל, והאחד של מי כעמך כישראל, גוי אחד בארץ. לכן באו אהרון וחור, מזה אחד ומזה אחד. והיה ידיו אמונה, עד בוא השמש. זה אומר הפסיקתא. עכשיו אחרי זה, ויפקדם בתלאים. הוציא למערכה, כל דבר, תדעו, יש לו סיבה. לכן צריך לדקדק בפסוקים. הביא שם, ויפקדם בתלאים. כל אחד נתן אוזן של תלה, וידע כמה הם, כי אסור לספור את ישראל. ויפקדם בתלאים. למה תלה דווקא? תלה הורג עם תרי הדם. צריך לשפוך את דמו של עמלק, לא להשאיר אותו, לא לרחם עליו. וגם תלה יוצא דם 44, תעשה גימטריה אב זה 3, אם 41, כמה יוצא ביחד? דם, אב אם. ידוע, הזוהר הקדוש כותב, אדם שנושא אישה, אז האיש זה יוד, האישה זה ה. אז זה יודקה. אחר כך נולד לו בן וב, נולד לו כאחרונה, נהיה הוויה שלמה בבית. לפני זה לא היה הוויה שלמה. אז יודקה זה רומז לאב ואם. אז זה אומר, תלה אחד אב והשני אם. למה? מה הקשר? זה כנגד יודקה. כי העמלק לא יכל לגוע ביודקה. בבבקה הוא נגע. ויאמר כי יד על כסיה מלחמה לאדוני בעמלק מדור דור. אין הכיסא שלם ואין השם שלם עד שימחה שמו של עמלק. עכשיו תראה אחרי זה כתוב, רק אין לפני את הפסוק, אז שם כתוב שהוא לקח 200 אלף, לא 20, נו, 200 אלף ועוד 10,000 את איש ישראל. הנה, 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 הנה. איי, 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 איפה מוישה, זה חתן התנך. לא, ברח לי היום. ויפקדם בתלאים, 200 אלף רגלי, ועשרת אלפים את איש יהודה. מה אכפת לי? בואי נע, בואי נע. מה אכפת לי כמה חיילים יצאו? שם, מה אתה עושה? שם. 210 אלף. מה העניין ב-210? 210 זה גימטריה חרב, עשיו על חרבך תחיה, והיה צריך להפיל אותו, את עשיו, להשמיד אותו, זה זרע שלו, אדמור. לכן אמר, ויאמר משה אל יהושע, בחר לנו האנשים, בחר אותיות חרב, זה אותו גימטריה. אז אכן כאן, גם המן ימח שמו, ורוב בניו, שמה זה אם עוד שניים יצא 210, אבל זה יוצא 208. אז זה המן. אומר אחרי זה, לכן נתן להם 210, 10 פעמים שם אקיה. אקיה זה עתיד להתגלות לנו כאן, כמו שמשה רבנו בסנה, הקדוש ברוך הוא אומר לו, מה אומר עליהם? ויאמר, כה תאמר לבני ישראל, אהיה שלחני עליכם. אהיה אשר אהיה, אני הייתי אימא בצרה זו, אני האימא בצרה אחרת. ולכן נתן לו 200, אוי, זה צריך. נו, תן לראות, זה אימונים. קרא אותו. כן, אז זה ביחד. 210. אז אם כן, אנחנו נתפלל. שמאי, מה קורה בליל פורים? מה?
פה? כן. בשעה שש ערבית? פה שעה שש ערבית, יום ראשון בלילה. שש ערבית וקריאת המגילה. אבל אולי מרדכי היהודי יבוא, הוא יקרא לנו את המגילה. בסדר שמאי? אתה מסכים? הוא לא מסכים. תענה לי. מה? עוד מה? נר לגון חידה. נר לגון חידה. נו יאללה רבותיי. בר יוחאי. בר יוחאי. נר הרב חידה, מי מתחיל? כמה? 400 שקל כסף. נו, 400. נו. באו הילדים, רוצים סוכריות. בר יוחאי, שמן משחת קודש, נמסעת ממידת הקודש, נעשת ציץ נזר הקודש. לא תפסיק את תמה. איפה הגענו? ביוחאי בזיסת הבוקים אני תריך סוף תומה ותיצים אותה וכל הרב פסוק אחד, צריך לטפל בחיזבאללה. ביוחאי נזרת בתקום, רבותיי, השנה קיבלנו מהקדוש ברוך הוא משלוח מנות את הרב הגאון הצדיק מתנה מהשמיים ליהודים היהודים הייתה אורה ושמחה וששון יקר ליהודים היהודים הייתה אורה ושמחה וששון יקר ליהודים היהודים הייתה אורה ושמחה וששון יקר ליהודים היהודים הייתה אורה ושמחה וששון יקר. איפה הגענו? 400 שקל! בר יוחאי, בקודש הקודשים, בר יוחאי, בקודש הקודשים, שבע שבתות, סוף חמישים, קשרת כשרי שקשריך, בר יוחאי, בקודש הקדומה, Amen.
צלמים יותר מאנשים ואשרי האופי מצאותך איזה שעות שאולי מראה אורך שירה 400 פעם ראשונה 400 500 500 500 פעם ראשונה 600 אז בואי נעשה תחשבו שאני באמת משוח מנות החלום 600 פעם ראשונה יובר יוחאי הרב חידה על אבא שלום סיפרת לכם תחילת השיעור על המשפט מאוד מעשיות רק אני אספר סיפור אחד קטן שסיפר נכדו הוא היה ידוע, היה נולד הרב חידה כתב ספר מעגל טוב חלק ראשון 149 ערים שהוא היה חלק שני 150 הוא עשה שני סיבובים סביב כדור הארץ הוא נפגש עם הבני יהושע והוא אומר שהבני יהושע נותן לו מתנה את הספר שלו אז היה יושב בספינה לילה אחת החליף את המקום אמר לה שמש אני אשכח פה ולא יודע למה פתאום רואים אחרי דעבר חמש דקות נפל כל התקרה שמה אם היה רב חידה לא שופט שם היה נפל כך היה אז תראו מי זה היה גאון חידה על הראש שלו נו, איפה הגענו? סיוע במדינות שהוא ראה אנשים תמימים, זכות ששמרו את הערה. סיוע. זכות ששמרו את הערה. הרב חידה אומר שהוא היה בהרבה מדינות שהיה שם אנשים חכמים ועשומים לארץ על הידמים טובים. ודווקא במדינות שהיו אנשים פשוטים ושפלים, אומר, חקרתי בגלל שהיו הולכים במקוואות, היו נוסעות נחשם האימהות על הדבירה, זכות. אז איפה הגענו? ל-600. יש פה אנשים שפערת הכי. יש בחוץ, אני נשכן אומר שיש בחוץ. אוספים כסף לטהרת הבית. נו. סיוע. איפה הגענו? 700. נו, 700. רבותיי, היום הלילה קצר. ולכם. שני ספרי תורה השבת. זכר למחצית השקל, הרב. תחילת העומר, תגידי גם כך. נו, איפה אנחנו? 700 פעם ראשונה. כתפוח בצל היה, כתותי ונתתי. בציבור, עם הציבור שעבדים. מה? 700. 700 פעם ראשונה. וואי, אין לי כבר גרון. 700 פעם שנייה. איפה הצלמים? 700 זכה. יאללה. מי שברך אותנו הקדושים, אברהם יצחק ויעקב, או שבהרון דוד ושלמה, אני מברך לשמור את השם הטוב. אריה בן ברח. אריה בן ברח. שמתקל ימי ברך יתם. זכה יתם. חבר חבר צריכה בכל מה שידעת. בזכות הגאון החידה. תעמוד לו. להתברך בכל לו. אני הבדקתי הכפרור. ואתה ותשרוף את המן ואת כל זרעו. את כל שונאי ישראל. ולו. ולא יקומו. ולא יקומו בבוקר. אמן. אנחנו עושים בניו יורק כל שבוע. כמעט 500 כלי של הרב מחלקים שם. כל שבוע. הנה הוא אומר הוא בא מניו יורק מלחם, והוא מחלק 500 דיסקים בשבוע. כל שבוע. כל שבוע של השיעורים פה.
תראו מה זה, מחאות כפיים! היום צריך להגיד רבי חנניה, רבי חנניה בהגיד שאמרו, נסתר כבר נסתור, לזכות את ישראל, אין נסתר. לפי כך, מה זה אמר, מה יחפש למען צדקו, יגיד תורה ויגיד...